טיפים לבעלי נכסים, קונים, מוכרים, סוחרים ומשכירים. גם אתם יכולים, עשו זאת בעצמכם, אינכם קונים חתול בשק. עסקת נדל"ן מחייבת בדיקה משמעותית ורצינית. מומלץ לבצע בדיקה משפטית באמצעות עורך דין המתמחה בתחום הנדל"ן. בדיקה מימונית, תכנונית ופיזית של הנכס. להוציא נסח טאבו עדכני לנכס, דירה, צמוד קרקע, נכס מסחרי, מגרש וכו', מקוון מאתר האינטרנט של משרד המשפטים, עלות 15 שקלים, בהתאם לגוש וחלקה של הנכס שלכם. ניתן לאתר את מספרי הגוש והחלקה אם אתם לא יודעים, בדקו בחשבון הארנונה או מאתר מרכז המיפוי הארצי. נסח הטאבו מהווה תעודת זהות לנכס הנדל"ן. לאחר הפקת נסח הטאבו המקוון, תוכלו ללמוד האם הנכס בבעלות פרטית או בבעלות רשות מקרקעי ישראל, מדינת ישראל או קרן קיימת לישראל או רשות הפיתוח. מרבית הנכסים במדינת ישראל הנמצאים בבעלות מדינת ישראל. בנסח הטאבו תוכלו ללמוד מי הבעלים הרשום בלשכת רישום מקרקעין של הנכס, זהות הבעלים של הנכס, בדקו שקיימת זהות בין שם הבעלים המופיע בנסח המקוון לבין תעודת הזהות שהציג לכם בעל הנכס, וגם בדקו את מספר תעודת הזהות, למשל ספרה שנשמטה או נוספה. במקרה הצורך פונים לעורך דין המתמחה בנדל"ן לתיקון הטעות בלשכת רישום מקרקעין טאבו. בדקו האם יש הצמדות לדירה. ניתן ללמוד מהנסח המקוון אילו הצמדות יש לדירה, כגון מחסן, חנייה, מרפסת ומה שטחם במטר מרובע. בדקו האם הנכס נקי מכל חוב או זכות צד ג', כגון משכנתה, עיקול, הערת אזהרה, ולהבין את פשר הרישומים להערות במקרה המתאים לפעול למחיקתם. כמובן שיש לתת בחוזה התייחסות למחיקת חובות וזכויות צדדים שליליים אלה. נכסים בבעלות רשות מקרקעי ישראל לקבל חוזה חכירה. רוכש דירה או בית על אדמת רשות מקרקעי ישראל חותם על חוזה חכירה עם הרשות המבטיח את זכויות החכירה, שכירות לתקופה ארוכה, על פי רוב 49 שנים. כדאי לקרוא את תנאי החוזה ולפנות לעורך דין הבקיא בנדל"ן. אם מדובר בנכסים שאינם רשומים בטאבו, רשות מקרקעי ישראל ממשיכה בניהולם ומחויבת במתן שירות שוטף. אגף בעלות ורישום מרכז את מרבית פעולות הרישום תחת קורת גג אחת, לרבות הקניית בעלות, פרצלציות והסדר קרקעות, בתים משותפים, שטרות מכר, רפורמה או חכירה של חברות משכנות, רישום עיקולים וניהול ספר הנכסים של הרשות.